העצמה הזאת של קוגן. פרטים הכניסה ועוד חסימה של קוק. כדור הזה הולך לטישמן. דבר ראשון לא רע בכלל על הטישמן, כולל אסיס לאליופ. ושימו לב, זוהי חסימה מספר 3 של דרק קוק היום. לוינסון שולח את פז, נחסם שם על ידי קוק. בוא נדבר גם על 4 חסימות שיש לדרק קוק היום.